תצידי לה זה 400 שקל. אני יכולה עכשיו ללכת למכור להם. לא, אני אעשה עכשיו גן של צ'ינצ'ילה במקום גן. איזה גדול. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסופיה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסופיה. חג חג היום יום הולדת לסופיה. היום יום הולדת לסופיה. אין חגיגות בלי עוגות. בלי עוגה. איפה העוגה? מי יודע לעשות פה? אני יודעת יכולה? לדעת, על הכל. רגע, בלי אופציה. לא מעט, תודה. זה התעללות הנרות האלה. עוד אחד, בואי נרגע שנייה. תן לי מאחורה, תני זה בקאפ. כן, יהיה טעימה, תני בקאפ. שיהיה פחות רוק. מזל טוב לאמא, מזל טוב לאבא, מזל טוב למשפחה. שלוש, 4, 5, 6